בווידאו קליפ זה אציג דוגמה לטופס ב-HTML שכאשר המשתמש לוחץ על כפתור Submit מתרחשת פנייה בפרוטוקול HTTP לקובץ PHP שנמצא על השרת אשר מקבל את הערכים שנשלחים מהטופס, מבצע חישוב ומחזיר חזרה את התוצאה של החישוב. הדוגמה כוללת שני קבצים, את הקובץ Simple Form, קובץ HTML רגיל, ואת הקובץ Calc, קובץ PHP, אשר אמור לבצע את החישוב. כלומר, אמור לקבל ערכים שישלחו אליו מהטופס, לבצע חישוב, ולהחזיר חזרה את התשובה שלו, אשר תגיע חזרה לדפדפן. הקובץ simpleform.html קובץ מאוד פשוט שכולל בתוכו את המרכיב form, מה שגורם להופעה של טופס. טופס עם שני שדות טקסט, האחד בשם width, השני בשם height. שני שדות טקסט שלתוכם המשתמש אמור להכניס את הרוחב ואת הגובה של המלבן שאת שטחו הוא רוצה לחשב. בתגית ההתחלה של האלמנט form יש לנו את האטריביוט action שערכו הוא כתובת ה-URL היחסי או המלא של אותו קובץ PHP שאליו הערכים שהוכנסו לפורם אמורים להישלח. האטריביוט method מכיל או את הערך get או את הערך post ותפקידו לציין באיזה HTTP method הפנייה תישלח מאותו טופס HTML שמופיע בדפדפן אל אותו קובץ PHP ששמו קלק. כאשר מציגים את הקובץ הזה למסך אנחנו נראה את הטופס הזה, טופס שבו צריך להכניס שני ערכים שאמורים לתאר את הרוחב ואת הגובה של המלבן. לחיצה על הכפתור Submit Query זו למעשה לחיצה על הכפתור Submit של הפורם, אותו פורם שיש בו את שני הטקסט פילדס. התוצאה מלחיצה על הכפתור Submit, התוצאה תהיה פנייה של הדפדפן אשר מציג את המסך הזה, פנייה בפרוטוקול HTTP לשרת שמאחסן את הקובץ calc.php, וכיוון שמדובר פה ב-URL יחסי הדפדפן מניח שה-calc.php נמצא על השרת באותה תיקייה שבה נמצא אותו קובץ HTML simple form שכרגע מוצג. האטריביוט name שאנחנו מוספים לכל אחד מהטקסט פילד בעצם בא לציין את השם של כל אחד מהפרמטרים אשר ישלחו, אותו נכון, כל אחד מהארגומנטים אשר ישלחו מהטופס אל קובץ ה-PHP. בואו נסתכל על קובץ ה-PHP, calc.php. קובץ פשוט מאוד, יש בו שני משתנים, דולר width ודולר height. הערך שנכנס לדולר width הוא הערך שנמצא במערך underscore get, זהו מערך גלובלי. כאשר יש פנייה ממסמך HTML דרך form אל קובץ PHP בשרת ובפנייה הזאת נשלחים ערכים מהטופס, כל אחד מהערכים שנשלחים מאוחסן במערך הגלובלי הזה, כאשר הקי של כל אחד ואחד מהערכים הוא בעצם השם של אותו GUI קומפוננט שדרכו הערך נשלח. כלומר, אם נסתכל לרגע על קובץ ה-HTML הזה, נראה שיש פה שני GUI קומפוננט, שני טקסט פילד שה-Names שלהם הם width ו-height. כלומר, כאשר הערכים יוכנסו לתוך הטופס והמשתמש ילחץ על כפתור Submit, ישלחו שני ארגומנטים שהם שני הערכים שיוכנסו לתוך שני הטקסט פילד. ה-Name, או יותר נכון, ה-Key שמדובר ב-Value של width הוא בעצם שם width, ה-key כשמדובר בערך שהוכנס דרך הטקסט פילד height הוא הטקסט height. כלומר, במסמך ה-PHP כדי לקבל את כל אחד משני הערכים הללו צריך לפנות למערך הגלובלי underscore get ולציין key שהוא בעצם היה השם
של אותו GUI קומפוננט מסוים שדרכו הערך מגיע. בדרך זו ניתן לחלט את שני הערכים שנשלחו ולבצע חישוב שהוא בעצם משמעותו חישוב של השטח של המלבן שאת הרוחב ואת הגובה שלו המשתמש שלח דרך הטופס. בואו נראה כיצד זה עובד. נלחץ על הכפתור Submit Query ונוכל לראות כיצד נשלחו שני הערכים אל אותו קובץ calc.php שעשה חישוב והחזיר חזרה לדפדפן קובץ HTML פשוט שכולל את השורה area as עם הערך 24.